انا داخل على تاني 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 بعد ضغط بني زكر تاني تاني زرتي لعلوت עזרת, יעדרת פני זקן. צריך לעזור למבוגרים. מה לעשות? מה קורה? איפה את הולכת? פה למטה. מה זה למטה? עכשיו עלי צבא. פה למטה. אולי את הולכת לבגוד בי. בוא תראה, זה מישהו שנותן. שאת לא הולכת לבגוד בי. שלא תבגדי בי. לא, אני מאמין, אני לא יודע. הכל יכול. תבגוד בי. לא, למה? מה זה שתראית? אמרתי מה יצאת? אתה יכול לבוא ולראות. לא, אני מאמין, בשכנים. מה, אין לי מה לעשות. פה, הוא מורה לספורט. מורה לספורט? תגידו, גם אני בספורט. אם זה כסף, אז כן שאני מדבר. וואלה, תכף אני אבדוק שאת לא בוגדת. להרתיח מים, אני רוצה לשתות. להרתיח מים, טוב. תראה, אני רוצה.